וואו, איזה פלא, פלא. אנחנו בחרטום של האונייה. שלום, מי אתה? אני מוהנה נג'יב מבית-ג'אן. אתה חבר שלי? ברור. אתה בא לאירוע שלי? בעזרת השם. תביא את המשפחה? בעזרת השם. ואחר כך תקרא לי אליך, אני רוצה פגישה עם זקני העדה. בעזרת השם. אחד על אחד. אהלן וסהלן. תודה רבה. חביב בלבי. היי, what is your name? Ah, thank you. I'm David from Israel. Huh? I'm David from Israel. Hi, what is your name? Raman, Raman. You are the captain. You are the captain. I'm your right hand. If you need help, you call me. אתה בחיד שלנו, המטבח שלנו מחכה לנו אבטיח באננס. איזה יום מיוחד. אנחנו עכשיו בדרך, לא תאמינו, לשחייה עם שנורקלים. יש לי כמובן מגבת ובגד ים, ומצידי אם אין אף אחד אני נכנס ערוב, אבל יהיו. אז לא.